אירועי תפילה, ומשטרת ישראל לא רק שלא מונעת את זה, אני לא רואה צוות חקירה מיוחד, אני לא רואה מעצרים. אז חבר הכנסת רוטמן, חושב... אז, אבל המשטרה היא בידיים של הקואליציה שלכם, אז, של בן גביר. הוא השר לביטחון לאומי, מה קורה פה? לא, קשה לי להבין. אם היית תוקף ממשלה אחרת, את ממשלת השינויים האלה, אבל אתם הממשלה. אני מסכים איתך, הביקורת שלך היא בהחלט במקום, ולכן אני חושב שהממשלה, שנייה, הממשלה וגם שריה צריכים שתהיה בידם הסמכות להורות למשטרה, כיצד לפעול. העניין הוא שכאשר הדבר הזה התרחש, מי שמנע מהממשלה להורות למשטרה כיצד לפעול, הייתה היועצת המשפטית לממשלה. יש אפילו חוק שתוקן לצורך העניין הזה, שהיועצת המשפטית לממשלה בעצם למעשה השתתפה בעתירה כנגד החוק הזה, ולא נותנת לפעול. אז אני מסכים איתך שאחת הבעיות הקשות שהממשלה הזאת צריכה להתמודד איתה, והיא תתמודד איתה, ולכן אנחנו גם צריכים לתקן את מערכת המשפט. ספר לי באיזה כלים... זה הסמכות... זה הסמכות ללא אחריות, העובדה. לא, אבל איך היא תתמודד? כי אנחנו יודעים שזה פאטרן שלכם במערכת היחסים עם היועצת המשפטית הזאת, שאתם אומרים בהרבה... אני מנסה לענות לך. אוקיי, אז איך? אני מנסה לענות לך. אז אני חושב שכל מטרת הרפורמה במערכת המשפט נועדה בדיוק לדבר הזה, שהסמכות והאחריות יהיו באותו מקום, כדי שאנחנו נוכל באמת ובתמים לפנות לשר האחראי ולשאול אותו למה משהו קורה, והוא לא יוכל לבוא ולהגיד היועצת המשפטית קבעה, כי האחריות היא עליו, והסמכות צריכה להיות אצלו. בשביל זה, זה אחד החוקים הראשונים שהקואליציה הזאת תקנה. אני חושב שכל מי ש... נאבק בדבר הזה, רוצה בעצם בדיוק את זה, רוצה ממשלה שהסמכות והאחריות לא נמצאות באותו מקום.